102, 103, 104, 105, 6. אני מתאמן 6 ימים בשבוע, 2 עוד 3 אימונים ביום. חיזקתי עד המקסימום שאפשר. יהיה בסדר, יהיה בסדר. ברוכים הבאים למון בלנק, ז'רדן סובאז'. היום יום שבת, ה-5/7/2003. התעוררתי כאן בארג'נטיר שלמרגלות האלפים ולמרגלות המון בלנק. מחר בבוקר אני אמור לפגוש את מדריך הערים שלי ואת שאר הקבוצה. הבנתי שחלק הגיעו מבלגיה וחלק הגיעו מניו זילנד. יחד נעשה ביקורת ציוד ולאחר מכן נעלה ונעשה צעדים ראשונים עם הציוד בשלג. אוקיי, אנחנו הגענו להאט, לבקתה. אני לא יודע מה קרה, אני בכושר טוב, אבל הרגשתי שאני גמור. שתיתי, אכלתי, כעבור שעה חזרתי לעצמי. עכשיו אני כאן, אתם רואים אותי, אני כאן, חזרתי לעצמי, וזה רק גובה 2,700 מטר. מחר אנחנו עולים ל3.5. אני לא יודע מה קורה בארץ, אני לא חולם חלומות כמעט. המסע הזה, כל לילה אני חולם חלומות. אבל הלילה לשם שינוי. החלום היה יפה. ראיתי את אדווי עם עוד כמה ילדים. היא הולכת והם אחריה. כמו שהחבר'ה פה הולכים בטור, קשורים, ככה היא הולכת. והם לא קשורים. אחר כך, חלמתי דבר, משהו, יפה. אני מצטער, אני לא יכול לספר אותו למצלמה. זה לא מול המצלמה. זה רק בבית, אני אספר. לאדי ולחבר'ה. אבל זה היה סקסי. אוקיי, הגענו לפסגה הראשונה, 3,500 מטר. מרגיש הרבה יותר טוב מאתמול, כי אני קצת הסתכלתי בלילה. אני לא רוצה להסתכל למטה, הטיפוס האחרון היה על סלעים. אני ממש לא רוצה להסתכל למטה, זה היה ממש חד. עכשיו צריכים לרדת. הנה זה הפיק שהיינו, שמו אקוואל דה שרדונה, 3,542 מטר. זה בטח יהיה שווה את המאמץ, לזה חיכיתי. רק בשביל זה טיפסתי. So that's what it takes 2.5 months. If you can't just go along, you go boof up Mount Everest. It doesn't happen like that. ראסל היה באברסט, מספר פעמים. ראסל הוא הבעלים של שמוני אקספיריאנס. בינתיים נשמה שעושה את הדברים פה
בצורה מאוד אוהדת ואוהבת, עם לתת צ'אנס לאנשים לגלות את עצמם. איש מאוד מעניין, איש מאוד מעניין. I can look at you and I have no idea, absolutely no idea how you would perform. You're quite a big man. You've got a lot of weight to be pushing up the mountain with your legs. You know, you're more suited to be playing rugby than high altitude climbing, but who knows? It's, you know, a lighter frame in person is normally better, performs better. But who knows? It's determination in your mind. יום חמישי ערב, הגענו לקוסמיקיו, הוט, הבקתה, הלפנה האחרונה, היום ולילה, השכמה ב-12:30, המסלול מחר יהיה בין שלושה שלבים, שלוש עליות. עלייה הראשונה, שאני מצלם כעת, מאוד תלולה, מאוד גבוהה. שהיא לפסגת מון בלאן דו מדריד, מון בלאן דה גואל, סליחה. ההתחלה תהיה טכנית, תוך שימוש באייסקס. זה הטריק, זה הטריק. פאק, זה לא נגמר. עד למעלה. לאחר מכן עולים עוד פסגה, מונד מנדויט מוסתרת כעת, ואחריה המונדלנד. גם אותו אנחנו לא רואים. אני לא אשקר, אני לחוץ מאוד. הבטן שלי מתהפכת. הייתי בלי סוף פעמים בשירותים. דיברתי על עצמי. היה חזק, עלינו 60 מטר, כמעט 90 מעלות, עם הגרזן קרח וקרמפונים, שתי הדוקרנים הקדמיים של הקרמפונים בקרח והפטיש. פטיש, שני צעדים. פטיש, שני צעדים. זה היה חזק.
הפסגה השנייה שכבשנו. המדריך הזה פשוט בסדר. ניו זילנד. הפסגה השנייה. אדווי. נירוני. לא אשקר, אני מתוח. עבדתי על עצמי ו... אנחנו בכיוון. מאוד רוצה להצליח. נעשה ונצליח בשם אדוני. תודה אדוני. זה המדריך שלקח אותי לפסגה של המון בלנט. אולי, אנגלנד. לקח אותי בביטחה, לאט לאט, עם הרבה רצון טוב, והגענו למעלה, עזר לי הרבה, בסוף גם אני קצת עזרתי לו. תודה אולי. מה שאני מרגיש עכשיו, האמת היא, שאני כבר חושב על ההר הבא. זה שוב פעם קורה לי לבוא אליו. לא יודע איזה, לא יודע מתי. זה בטח יקרה ויהיה גבוה יותר.